היי אהובות שלי, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. כמו שאפשר לראות, אני אחרי מקלחת, כן, ממש יפה לי ככה. ואמרתי שזה בדיוק הזמן להתחיל לצלם ולוג חדש, אז אני אשים אתכן פה איתי, ואני בינתיים אסתרק. זוכרות, זה אגב אחת מהחולצות בית שהפכתי כשסידרנו את הארון ביחד, אז אני ממש שמחה שעשיתי את הסדר הזה. עכשיו כאילו גם בבית אני מרגישה ככה שאני נראית די סבבה, כי זה גופיות חמודות, ואז אני מרגישה כזה טוב עם עצמי. זהו, אז אני אסתרק. האמת שציירתי לי פה טיפה את הגבות, גם להרגשה הטובה בסגר. זה חובה, כי אחרת כאילו אני לא יכולה כבר להסתכל על עצמי. כן, זהו, האמת, בא לי לשים טיפה סומק. קיבלתי חבילה מקיקו מילאנו, ויש פה את הצבע הזה, הוורוד הזה, שמה זה מעניין אותי לנסות. עכשיו, אני בלי מייקאפ, אני לא יודעת עד כמה זה יתפוס בלי מייקאפ, כי כמו שאתן יודעות, ברגע ששמים מייקאפ, אז צלליות וברונזר וכל הדברים האלה כאילו נתפסים על הפנים, וככה אני לא בטוחה שזה יעבוד, אבל בא לי להוסיף טיפה סומק, אז אני אנסה. זהו, אבל אני תכף אראה לכם מה שהם שלחו לי. כן, הצבע, מה זה יפה, תקשיבו, מין אפרסק כזה, כאילו הוא לא ממש פה, אני ממש אוהבת אותו. או, תראו, ממש רואים אותו גם בלי מייקאפ, אז עם מייקאפ בכלל נראה לי. בא לי פשוט טיפה להוסיף כזה צבע, ואני ממש אוהבת את הצבע הזה, תקשיבו. ידעתי שאני אוהב אותו, אני אז רציתי לנסות אותו. אם היה פה מראה, זה בכלל היה מושלם, אבל האמת שהם ציירו פה כזה איפה לשים כאילו כל גוון, איך לעשות את זה נכון באיפור, אז זה גם נחמד. האמת שחוץ מזה, זהו, עוד שבועיים אני מתחילה שנה ב', מי היה מאמין? ציפיתי שזה יהיה מקוון, אבל האמת ששנה שעברה, כאילו בסמסטר השני, כשלמדנו מקוון, הם הקליטו לנו את השיעורים, ובעצם היינו רואים את זה בזמננו הפנוי, והשנה זה כנראה יהיה בזמן של השיעור בלייב, וזה מה זה מבאס. אני יודעת שרוב הסטודנטים זה כנראה ככה שזה בלייב, אבל אנחנו התרגלנו שזה מוקלט, וזה היה ממש נוח, וזה כאילו מבחינת זמן, את מסדרת לעצמך את הזמן איך שאת רוצה, ומבחינת עבודה ועניינים, אז קצת מבאס אותי שעכשיו זה גם לשבת מול המחשב יום שלם, זה הרבה יותר קשה מאשר לחלק לך את זה כמה שעות ביום, איך שנוח לך. ספרו לי אם יש פה סטודנטיות, אם גם אצלכן זה ככה. ועוד משהו האמת שרציתי לספר לכן, ממש בקרוב, אני מקווה כבר יהיה מוכן, אני עובדת על זה בכל הכוח, באמת אין לי משהו אחר לעשות, אז החלטתי לנצל את הזמן הזה, ואני בונה עכשיו בלוג. כן, בלוג כתיבה, ששם אני גם אדבר קצת על אופנה, על טרנדים, על ביוטי, ופשוט רציתי שיהיה לי איזושהי פלטפורמה שיהיה יותר נוח, כאילו שזה יהיה מול העיניים, אתם מבינות מה אני מתכוונת? כי ביוטיוב זה יותר קשה, גם אם אני מדברת על זה, אז זה כאילו אני חושבת שזה נעלם אחרי כמה סרטונים, גם אם אני שם בתיבת המידע זה יותר קשה. וגם אם אני כותבת נגיד, לא יודעת, מגפיים, אז צריך להיכנס ללינק כדי לראות על איזה מגפיים אני מדברת, ובבלוג נגיד זה הרבה יותר קל, כי אם אני עכשיו עושה פוסט על מגפיים ואני שמה כישורים של דברים שמצאתי ושאני אוהבת, אז אתן רואות את התמונה מלפני, כי אתן רואות על מה אני ממליצה, ואם אתן אוהבות את זה, אז אתן נכנסות ויכולות להזמין, אבל אם אתן לא אוהבות את זה, אתן פשוט מדפדפות הלאה. כאילו אני רוצה שבאמת תהיה לי פלטפורמה שהכל יהיה מול העיניים, קטגוריות, וככה אני עכשיו ממש עובדת על זה, מקווה שאני אסיים בקרוב. והאמת עוד משהו מגניב שאני אשתף אתכן שאני מוסיפה לבלוג, יהיה שם קטגוריה של בגדים יד שנייה שאני אמכור. אני לא מוכרת את כל הבגדים שיש לי, רק מה שבמצב באמת ממש טוב, מה שכמעט ולא נלבש. שאר הדברים אני כן תורמת, אבל זה באמת נראה לי אחלה אופציה להעביר הלאה את הפריטים, לתת להם חיים חדשים. זה באמת במחירים הכי נגישים שיש, וזה פריטים במצב מצוין. אני בדיוק היום או מחר צריכה לצלם את הכל, אני רוצה שזה באמת ייראה טוב, אז אני ככה עובדת על זה בימים האחרונים, וזהו, אני כבר מחכה ככה שזה יהיה מוכן ותוכלו לראות ולהיכנס, ואני מקווה שתאהבו את הרעיון ובאמת תיכנסו ותיהנו מהאתר, אבל זה כבר לא תלוי בי, אני מקווה שתאהבו. וחוץ מזה, תקשיבו, רציתי להמליץ לכם על סדרה מה זה כיפית, יום שישי. לא היה לי מה לראות, טל היה במחשב ולא היה לו חשק לראות שום דבר, ואמרתי טוב, אני חייבת למצוא איזה תוכנית
ואז ראיתי שבדיוק באותו היום עלתה בנטפליקס סדרה חדשה, אמילי אין פריז. ואמרתי, וואי, זה נראית סדרה, מה זה כלילה? סדרת בנות גם כאילו שטל כנראה לא יראיתי. ואמרתי, יאללה, אני אפיל פרק אחד. והתחלתי לראות וממש נשאבתי לתוך זה. בסוף יצא שראיתי את כל 10 פרקים עד 4 בבוקר. כל פרק זה 25 דקות, חצי שעה, וזה סדרה, מה זה כיפי, תקשיבו, זה סדרה כלילה, כן, סדרה הכי צפויה בעולם, אבל יש את הימים האלה שפשוט בא לך משהו כזה כליל, משהו של אופנה, ואת מסתכלת עליה ואת אומרת, יו, בא לי להיות שם במקומה בפריז, איזה כיף לה, ואיזה כאילו, בסטייל שלה, היא ממש הזכירה לי את בלייר וולדורף מאחת שיודעת, אם מישהי פה לא ראתה, אז... לכו תעבירו את הזמן בסגר, יש איזה 100 עונות, אבל כאילו סגנון כזה שאת מסתכלת על הדברים, את אומרת, בחיים לא הייתי קונה את זה, זה באמת, זה נראה לי מכוער, לא הייתי חושבת על זה בחיים, ואז את כאילו רואה את זה עליה, ואת אומרת, אבל זה נראה כל כך טוב בשילובים המוזרים האלה, אז ככה תמיד הייתי מסתכלת על בלר בתוכנית, בסדרה, באחת שיודעת, וגם אצלה הרגשתי שהיא ממש הזכירה לי אותה כאילו בסגנון. בקיצור, אני ממש כאילו נהניתי מהסדרה, ראיתי את זה באמת כל הלילה, בכיף, אמרתי יאללה, זו הניחות עם עצמי, וזה באמת כזה קצת להתנתק ולראות משהו קליל וכיפי, בדרך כלל אני רואה דברים יותר כבדים, אני ממש ממש אוהבת סרטים דוקומנטריים וסרטי מלחמה וכאלה, אני יודעת שזה נראה הכי ההפך ממני, אני מתה על זה כשאני רואה סרטים, כמעט תמיד זה סרטים על מלחמה. אני מתה על הז'אנר הזה, והפעם ככה ראיתי משהו הרבה יותר קליל וכיפי, אבל... אם אנחנו כבר מדברות על סרטים דוקומנטריים וכבדים, ראיתי אתמול עם טל את הסרט דוקומנטרי שעשו, שקוראים לו רצח אמריקאי, על משפחה אמריקאית שקרה שם רצח נוראי, וזה היה סופר מעניין ועצוב וקשה, כאילו מי שרגישה מאוד, אני בכיתי, אני מאוד רגישה, אבל זה מאוד מעניין אותי לראות את הדברים האלה, ממי שיודעת שמראש זה קשה לה, שלא תראה, מדובר שם על אישה, על ילדות קטנות, שאת כאילו מסתכלת ואת אומרת לעצמך איך אפשר להיות כל כך אכזרי וגם אחרי שעשית את המעשה הזה אתה כל כך שומר על קור רוח כאילו כלום. תקשיבו, באמת ממליצה לכם לראות, זה היה לי ממש ממש מעניין. בכללי יש בנטפליקס מלא מלא סדרות דוקומנטריות מעניינות, אם בא לכם אני אמליץ לכם בכיף, אני ממש אוהבת לראות את זה. אם בא לכם באמת אני אתמקד, אני אעשה רשימה של כל הדברים שראיתי לאחרונה שממש ממש אהבתי ואני כמובן אספר לכם על זה. טוב, אני אניח את זה ככה, נראה לי זה יותר נוח. וואי, ולוג חפירות, אני מקווה שאני לא חופרת לכם מדי. תקשיבו, זוכרת את החבילה מיאסוס מהוולוג הקודם שהראיתי לכם עם המגפיים? מה זה הפתיעו אותי לטובה. פניתי לשירות לקוחות שלהם, אמרתי להם שהמגפיים פגומות ושאני רוצה להחזיר אותם ושגם הם ישלמו על המשלוח כי אני לא מוכנה לשלם על משלוח של נעל פגומה. ישר כתבתי להם את זה במייל כי אני יודעת שאסוס תמיד דורשים שיחזירו להם את כל הפריטים והדברים האלה ואמרתי אני ישר אכתוב להם שאני רוצה להחזיר את הנעל, הוספתי תמונה ואמרתי שאני לא מוכנה לשלם על המשלוח, שימצאו פתרון או שיחזירו לי אחרי זה כי זה נעל פגומה וזה לא אשמתי. ככה הקשבתי לכל העצות שלכם, כולכם אמרתם לי כן תחזירי את הנעל, ברור, חבל, זה גם מעט גדול וגם זה הגיע פגום, כאילו למה את צריכה לא ליהנות באמת חוויה כוללת ממשהו חדש. ומה זה הפתיע אותי, הם אמרו לי אין בעיה, אנחנו פשוט נזכה לך את הכרטיס אשראי בסכום של הנעל ששילמת ואת לא צריכה להחזיר לנו את הנעל. ואני האמת הופתעתי ברמות, ממש ממש מגיע להם הפרגון הזה כי לא ציפיתי לזה, את האמת, אני חשבתי שהם ירצו שאני אחזיר להם את הנעל, אפילו, רגע, אני אראה לכם, הכנתי כבר את השקית, סגורה, כאילו המגפיים פה בפנים, עוד לא הספקתי להוציא, זה פה עם המדבקה של ההחזר של אסוס, זה פה, היום תכננתי ללכת לדואר ולשלוח להם את זה בחזרה. אז לא, הם באמת אמרו לי לא לדאוג לגבי החזרת הפריטים, הם מזכים לי את האשראי, תוך 10 ימים זה אמור להגיע לכרטיס שלי. וזהו, הם ממש הפתיעו אותי. אז אני אשאיר את הנעליים, הן מעט גדולות כמו שאמרתי, אבל באמת התלבטתי גם ככה אם להחזיר או לא להחזיר, ומקווה שהן לא יהרסו ממש מהר בגלל שהן גדולות, אבל נראה. והאמת שכבר עשיתי הזמנה חדשה מאסוס, אמרתי, אני אגיד לכם, אני קצת משנה את הכיוון של ה...
לבוש שלי, של הארון, בגדים שלי. אם אתן רוצות אני ארחיב על זה קצת יותר, אבל אני מאוד גיבשתי כאילו סגנון מסוים מינימלי למה שאני רוצה שיהיה לי בארון. נהיה פה חושך פתאום, אני לא אוהבת את זה, דקה. בקיצור, כשאני אומרת סגנון מינימלי אני לא אומרת שזה בהכרח שצריך להיות מעט פריטים בארון, אלא שהסגנון הוא מינימליסטי, שכל הבגדים בערך מתאימים אחד עם השני, שיש פלטה מאוד מסוימת של צבעים, ואז גם בעצם לא שוברת את הראש מה ללבוש, מה לשים, כי הכל די מתאים עם הכל ואפשר ליצור אין ספור לוקים. ועכשיו כל פעם שאני קונה אני באמת חושבת טוב טוב האם זה מתאים לסגנון הזה שאני רוצה לאמץ. הזמנתי כמה פריטים שאני מקווה שכבר בבלוג הבא אני אראה לכן, ויש לי עוד כמה בווישליסט, פשוט צריך להזמין עד 50 פאונד כדי לא לשלם מע"מ, אז מקסימום אני אעשה את זה בכמה נגלות כרגע כשאין חנויות. אחרי זה אולי אני אלך לזרה וגם אני אתפנק ככה במשהו, אבל כן, אני כאילו מסתכלת על הארון ומלא דברים שקניתי אפילו לאחרונה אני מרגישה שהם לא מתאימים לסגנון שלי יותר, שאני רוצה לשנות את זה. כמובן שכן יש דברים שהם יותר טרנדים ואני כן אקנה אותם, וכאילו אני באמת משתדלת שאולי 10-20% מהארון יהיו הדברים האלה וכל השאר יהיה לי בסיס טוב. באמת בגדים כאלה הם ישמשו אותי שנים קדימה, יש לי מעילים וכל מיני דברים איכותיים שקניתי שהם באמת בסגנון הזה, הם לא יוצאים מהאופנה. אני לא רוצה להתחיל להרחיב על זה יותר מדי, אם בא לכן אני ממש אעשה סרטון של בניית ארון מינימליסטי, בסיסי, טוב, איזה פריטים בעיניי הם חובה בארון כזה, ואני עושה את התהליך הזה עכשיו, אז הזמנתי לי כמה פריטים, ואני פשוט אראה לכן בוולוג הבא, בתקווה שזה יגיע מהר כמו החבילה הקודמת, אמן, כרגע זה לא נראה ככה, כי אני הזמנתי את זה כבר אתמול, לא, שלשום, והם עדיין לא שלחו לי שהם שלחו את זה, ובהזנה הקודמת ממש היה יום אחרי, אז נקווה, לא יודעת. זהו, האמת שבא לי להראות לכם את החבילה שהגיעה מקיקו, כי הם הגיעו לאתר גילטי, ויש עכשיו 20% הנחה על כל המוצרים שלהם, ועוד 10% נוספים. עד העשירי לעשירי, אני מאמינה שהבלוג הזה יעלה עד העשירי לעשירי. קודם כל, אז יש את הפלטה שכבר הראיתי לכם, שיש פה שני סמקים, זה עם טיפה נצנצים, וזה מה ששמתי עליי. אני חושבת שאני די התאהבתי בגוון הזה, ופה יש ברונזר ושימר. אני רגע אעשה לכם סוואץ', כי גם השימר ממש הפתיע אותי, עוד לא ניסיתי על הפנים, אבל ממה שזה היה נראה על היד, זה היה די מבטיח. בימים הקרובים אני אתנסה, אולי אני אפילו אתאפר ביחד איתכן כזה באחד הבלוגים ואני אנסה להשתמש בפלטה הזו, אבל בואו אני אראה לכן מה עוד יש פה. יש פה מסכת בד, שאני מתה על מסכות, באמת אני נורא אוהבת מסכות, אתן גם רואות שאני עושה הרבה מסכות, ובמיוחד בימים האלה של הסגר, הרבה פעמים בבוקר כשאני מרגישה כזה שאני אני קמה, עושה מקלחת, שוטפת פנים ועושה איזה מסכה, אותי אישית זה ישר מרים, זה עושה לי הרגשה ממש ממש טובה. אז אני ממליצה לכם גם, זה גם כאילו מצוין לאור הפנים, וגם כשאתם טיפה בדאון זה כזה מרים אותי בכל אופן, אני טיפוח מאוד חשוב לי וזה מרים אותי. ואם כבר טיפוח ומקלחת, אני חייבת להראות לכם עוד משהו שקניתי שאני לא אשכח, אני שמתי את זה פה, מה שצאתי במקלחת שמתי את זה פה וכבר כמעט שכחתי, מזל שהעליתי את זה. אני לא יכולה להסתגל על הציפוריים שלי, באמת לא נעים לי. אני נראה לי גם אשייף אותם. אין לי פשוט מכונה של הייבוש של הג'ל. אז כשעשיתי בסגר הקודם, אחותי הביאה את זה להורים שלי ועשינו אצלה. אבל לי אין את המכונה הזאת ונדפקתי. טוב, יש פה ליפ גלוס בצבע ורוד עדין. הצבע נראה ממש יפה, אני חושבת שהוא יהיה יותר יפה לשים אותו מעל איזשהו שפתון, כי ככה לבד הוא נראה לי די בהיר, אני חושבת אם לשים אותו עם משהו ניודי כזה יהיה ממש יפה. אני בכלל מעדיפה אודמים ניודים, אתן יודעות את זה, אז אתן יודעות מה זה אומר, יש מצב שכאילו זה ייכנס להגרלה הבאה, שכל כמה זמן אני עושה הגרלות, והגרלה האחרונה הייתה סופר שווה, אז אתן צריכות באמת להישאר מעודכנות ולעקוב.
אני כבר אספתי ככה כמה פריטים ממש שווים, זה בקופסה בצד, ובקרוב, בקרוב אני אעשה אותה. המוצר הבא שיש פה זה מסקרה, שתדעו, לא ניסיתי את המסקרה הזאת, אבל מסקרות של קיקו, יש לי ניסיון איתם, אני ממש ממש אוהבת את המסקרות שלהם. לפני שהם הגיעו לארץ, מי שלא יודעת, הם הגיעו ממש לפני שנה, שנתיים רק לארץ, ובאמת לפני משהו כמו 5 שנים טסתי לחול וניסיתי פעם ראשונה את המסקרה של קיקו, אז הכרתי את החברה, זה היה באמסטרדם שהשתחררתי, וקניתי לי ככה איפור של קיקו והתאהבתי במסקרות שלהם, ואחרי זה כשטסתי שוב, כל פעם קניתי לי מסקרות של קיקו, אני ממש ממש אוהבת את המסקרות שלהם, אבל את זאת ספציפית עוד לא ניסיתי, אני אנסה ואני כמובן אעדכן אתכן. יש לי מלא מסקרות חדשות עכשיו, אז זה ייקח לי קצת זמן עד שאני אנסה את כולם. המוצר הבא זה הצללית הזו, צבע שלה נראה היסטרי, אבל כתוב על זה צללית מים, אם מישהי יכולה להסביר לי מה בדיוק זה אומר שזה צללית מים, אני ממש אשמח. כאילו הדבר שעלה לי לראש זה שאולי הם משפריצים כזה על המברשת, טיפה מים או איזשהו ספרי פיקס כזה, ואז משתמשים, ואז אולי זה יותר פיגמנטי, אבל אני לא בטוחה, כי על היד כשעשיתי סוואץ' זה היה נראה ממש ממש יפה, אבל יכול להיות שבאמת ברגע שזה יהיה מים, הפיגמנט ייצר עוד יותר, אני לא יודעת, אני שואלת אתכן, אני מאמינה שיש פה הרבה בנות שאולי מבינות יותר ממני באיפור, אז אני אשמח לשמוע. ואחרון חביב שנראה היסטרי, שימר נוזלי, מהמם מהמם, האמת שהבאתי לא מזמן לאחותי, קיבלתי שימר נוזלי כזה מפלורמר, והשתמשה בזה, וזה נראה מה זה יפה, ואמרתי יום, אני גם רוצה את זה, כאילו הבאתי לה, ואז אמרתי, הוא ממש יפה, אז עכשיו הם שלחו לי, אז איזה כיף לי, יש לי גם. וזהו, זה החבילה מקיקו, אני כן אעשה לכם פה כמה סוואצ'ים, שתוכלו לראות, דקה. אז זה הסוואצ'ים, אני כל פעם מזדעזעת מחדש מהוורידים שלי, כן. למעלה זה בעצם הסומק ששמתי עליי, אתן רואות יש לו גוון כזה, מין אפרסקי, תקשיבו, התאהבת בגוון הזה, חייבת לנסות את זה בטוטל לוק של איפור. אחריו זה הסומק המנצנץ, אחרי זה זה הברונזר, ואחרון חביב, תראו את השימר, כאילו, נכון אמרתי לכם שהוא נראה מפתיע? אז כאילו, מה זה סוואץ' בקטנה? והוא ממש ממש פיגמנטי, אז אני מתה לנסות אותו. ולפני שאני שוכחת עוד פעם, יש פה 2 מוצרים שקניתי, דקה, יש קצת חושך, דקה. קניתי לפני שבוע, הייתי בסופר פארם, יצאתי קצת מהבית לנשום, ועשיתי לי ככה קנייה של כמה מוצרים שהיו חסרים לי. קיצר, ממש יום לפני זה הייתי בקבוצה בפייסבוק של מכורי איפור אנונימיים, וראיתי המלצה על הדבר המושלם הזה. אני כאילו הייתי בהלם מהכמות בנות שאפו על זה, זה בעצם מוצר חדש של דב. כתוב פה מוס רחצה וגילוח עם שמן מרוקאי, הריח שלו מושלם. יש גם בריח ורדים, ונראה לי עוד איזשהו ריח ורדים, אני לא אוהבת על הגוף. וזה יש לו ריח ממש טוב, אני לא מצליחה להבין של מה הריח הזה, אבל הוא נעים. וממש כשהייתי בסופר פארם העליתי סטורי האם מישהי ניסתה והאם אתן ממליצות, והיו אצלי גם מלא המלצות בפרטי, באמת חוץ מכמה בנות שכתבו לי שהם לא ממש התלהבו מזה, הרוב הגדול כאילו עפו על זה, זה לא ממומן או משהו, כאילו קניתי את זה ואני עפתי על זה. אני אגיד לכם את האמת, זה כמו להתקלח בתוך עננים, כאילו קצף כיפי בטירוף. המחיר, אם אני לא טועה, 20 או 21, משהו כזה, אז גם נגיש. אני כבר שבוע משתמשת בו וממש ממש נהנית. לגבי גילוח, כיף מאוד לגלח את הרגליים עם הקצף הזה. זה לא שונה מקצף גילוח של גברים. אני יודעת שהרבה בנות קונות קצף של גברים ומשתמשות בו, אבל מבחינת הריח, אני יותר אהבתי את המוס הזה והמרקם. לא יודעת, מאוד נהניתי מהשימוש עם המוס הזה, אז אם אתן בסופר פארם, אני ממליצה לכן לנסות ולקנות, באמת סופר כיף. והמוצר השני שקניתי, קרם גוף סופר פשוט של דוקטור פישר, שעלה 19.90 במקום 24.90, כאילו המחיר ההתחלתי לא יקר, ותראו את הכמות, בואו נראה כמה כתוב שיש פה, 450 מיליליטר, כאילו זה מלא וזה הספיק לי, נראה לי למה זה כמה חודשים טובים. בקיצור, אני אגיד לכם למה קניתי אותו, אמרתי אני אלך על ה... פשוט והזול, לפעמים לא נופל באמת מהאיכות של היקר. ואני זוכרת ששמעתי המלצות, אני לא זוכרת ממי, אולי מאחותי או מישהי, המליצו לי על הקרם גוף שלהם, של דוקטור פישר. ובגדול, עד עכשיו אני הייתי משתמשת בהתחלה בקרם גוף של אבידו,
שהוא מושלם, אין לי שום דבר רע להגיד עליו, הוא מושלם, מושלם, מושלם. פשוט צריך להזמין מהאינטרנט, וכבר הייתי בסופר פארם ואמרתי יאללה אני אנסה משהו אחר. ואחרי זה הייתי משתמשת בקרם של סבון, שהאמת הוא מעולה, מאוד אוהבת את המרקם שלו, והריח נשאר על הגוף, מי שזה חשוב לו שקרם יישאר הריח על הגוף, אז הקרמים של סבון בהחלט עושים את זה. הריח שהיה לי זה white tea, והוא היה לי קצת חזק מדי, כאילו הייתי שם את הקרם ולי אישית מציק כשהריח נשאר הרבה זמן. העדפתי משהו שהוא יותר עדין, גם אם הוא נשאר שיהיה עדין יותר או כמעט בלי ריח. וזהו, וכשבאמת ערכתי בסופר פארם את הקרם הזה, אז הוא באמת עם ריח מאוד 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 עדין, ואמרתי יאללה אני אלך על זה, אני אשתמשת בו גם בשבוע האחרון, ובינתיים אני ממש מרוצה. וזהו, אני מרגישה שאני כבר מה זה חופרת, יצא ולוג חפירות שאני פשוט יושבת וחופרת. אבל לשמחתי הרבה פעמים אתן אומרות לי שאתן אוהבות את זה, אז אני מקווה שאתן עדיין תאהבו את זה גם אחרי החפירות שהיו פה. לכן אני נראה לי אסיים פה, כי כאילו אני כבר חצי שעה מצלמת, כמובן אחרי עריכה זה יהיה טיפה פחות, אבל אני כבר חצי שעה כאילו יושבת פה ופשוט מפטפטת ויורה פה לכל הכיוונים. אז נראה לי שזהו, אני אסיים פה את הוולוג, אני ממש ממש מקווה שנהניתן. אני אשמח שתכתבו לי למטה כל מה ששאלתי אתכן במהלך הוולוג, תכתבו לי למטה. אני יודעת שכזה יש מלא ולוגים לאחרונה ולאו דווקא סרטונים, וזה יודע כי אני מנסה שזה יהיה כזה הכל ביחד, גם שאני מראה לכם בגדים או דברים שקניתי, אז אני כאילו מכניסה את זה תוך כדי לוולוג. אני מקווה שזה סבבה, גם שזה לא במרוכז, ואז יש כזה קצת מכל דבר. אני אישית אוהבת סרטונים כאלה, אני מקווה שאתן גם אוהבות. וזהו, האמת שאני עכשיו רוצה לעבוד על כמה סרטוני אופנה בימים הקרובים, אני מקווה שיהיה לי זמן לעבוד על זה ולצלם. וזהו, אם אתן עדיין לא רשומות במקרה לערוץ, זה הזמן להירשם, להשאיר לייק, להשאיר תגובה. אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.